היי, אני רוצה להראות לכם תוכנת AI שניתן באמצעותה להכין מצגת בכל נושא בתוך מספר שניות. לתוכנה קוראים תום. אני אכנס דרך גוגל. לתוכנה צריך להירשם. אני כבר נרשמתי. ניתן לבחור טמפלט מוכן למצגת או להתחיל מצגת מההתחלה. אנחנו נבחר מצגת בדף חלק. לוחצים על Create. אני אתן עכשיו דוגמה על היסטוריית המחשב. למצגת לוקח מספר שניות לעלות. דף הראשון הוא דף כותרת, דף שני תוכן עניינים, דף שלישי הוא המחשב הראשון, דף הרביעי הוא התחלת המחשב האישי, דף חמישי הוא תופעת האינטרנט, דף שישי הוא בינה מלאכותית, דף שביעי הוא מחשב קוונטי, דף שמיני הוא עתיד המחשב. ניתן לערוך את המצגת. ניתן להוסיף טקסט, תמונות, וידאו ועוד. ניתן לשתף את המצגת. אני אלחץ על הכפתור Share, אלחץ על Copy Link וניתן לשתף את המצגת. עכשיו אני אראה לכם עוד דוגמה של כלים ל-AI שיצרתי. הדף הראשון הוא הכותרת של המצגת, דף שני הוא תוכן עניינים, דף שלישי הוא מבוא לכלים של AI, דף רביעי הוא סוגים של AI, דף חמישי הוא יישומים, דף שישי הוא הדרך הטובה ביותר לשימוש ב-AI, הדף השביעי הוא אתגרים, ודף שמיני הוא מסקנות. אל תשכחו להירשם לערוץ, לסמן לייק ולתת תגובה.